אני רוצה לדבר על החלום הכלכלי, הישראלי, שכולם מכירים אותו, שהוא העתק, copy-paste, מהחלום האמריקאי, שיכול לתקוע לנו את החיים, לנוון אותנו, למנוע מאיתנו את העושר ואת היצירתיות ואת החדווה ואת העשייה. מהו החלום הזה? כשאני אהיה בגיל 40, אני כבר לא אצטרך לדאוג, יהיה לי מספיק כסף שלא אצטרך לעבוד יותר. זהו, אתם יודעים מה? וריאציה אחרת, זה לא רק שיהיה לי מספיק כסף, יהיה לי... קורסים דיגיטליים, אתם יודעים מה יותר טוב, אני אשקיע בנדלן, אני אחסוך כסף, אשקיע בנדלן, החלום של כל צעיר להיות נדלניסט, אני אשקיע בנדלן ואני לא אצטרך לעבוד יותר. הנדלן יעבוד עבורי, יניב לי רווחים, ואז אני לא אצטרך לעשות יותר עבודה. אין חלום יותר מזיק לנפש מאשר התפיסה הזאת שאני בגיל 40 יוצא לפנסיה. התפיסה הרווחת שכולם רוצים לאמץ אותה. או שאני לא רק אצא לפנסיה, יהיה לי קורס דיגיטלי באינטרנט ואני לא אצטרך יותר לעבוד יותר. והוא ימכור את עצמו. ויהיה לי נדל"ן והוא כבר יעשה לבד את הכסף. אולי יהיה כסף, אבל הנפש תושחת. היצירתיות, הסיבה, התכלית שבגללה אנחנו פה תושחת ולא נצליח למצוא סיבה חלופית. למה? שלום לכולם, התבוננות יומית. לפני שמתחילים, אני מזכיר להירשם לערוץ, לשתף, אנחנו בכל יום צוללים לרעיון, בתורת הנפש היהודית וליישומיות שלו, מוזמנים להצטרף אלינו למסע הזה. למה? אני רוצה רגע לקחת אתכם לשיחה של הרבי מלובביץ' מתשי 1950. בשיחה הוא אומר ככה, הוא שואל, למה יש איסור ריבית? כתוב, אם כסף תלווה את עמי. אם אני מלווה למישהו כסף, אחד הדברים החמורים ביותר זה לגבות ממנו ריבית חזרה. ואז מסיימים את ה... את ה ציווי הזה לא ללוות ריבית, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם אלוקים. והפרשנים אומרים על החומרה של איסור ליווי ריבית, אומרים, אם אדם כועס ומקלל, הוא נקרא רשע, אבל אם הוא לוקח ריבית, הוא כופר בבורא שלו. הנביא יחזקאל למשל מונה את איסור ריבית כמו רצח וגילוי עריות. ועוד פרשן, בעל הטורים, אומר, מי שגובה ריבית לא יקום בתחיית המתים. ומי שגובה ריבית, נאמר במדרשים, הוא כאילו לא מקבל עליו עוד מלכות שמיים. מה זה ריבית? נתתי לך כסף שלי, מה... יש אינפלציה. מה יותר לגיטימי מאשר לקבל ריבית? יש אינפלציה, יש עלויות, כסף שווה עבודה, למה לא לקבל ריבית? מה הבעיה עם ריבית? כל הכופר במצוות ריבית כאילו כופר ביציאת מצרים. לכן הפסוק שמתאר את איסור הלוואה ונטילת ריבית, לא ייתנו ולא יתלו ריבית, האיסור מסתיים בפסוק, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי איתכם מארץ מצרים. הנס הגדול, החסד הגדול שעשה הבורא עם בני ישראל, אתה בעצם כופר בו כשאתה נוטל ריבית. למה? מה הבעיה עם ריבית? למה זה כל כך אסור? יש כל מיני פרשנויות, יש פרשנויות שאומרות, כשאתה נוטל ריבית, אתה בעצם מאבד את מידת הביטחון. אבל האמת היא, ואפשר להעריך בפרשנות הזאת, אבל האמת היא שאדם לא חייב לתת למישהו הלוואה. זאת אומרת, בא אליי חבר שלי, ביקש ממני הלוואה, אני לא חייב לתת לו עכשיו. אני לא חייב לתת לו עכשיו את, את ההלוואה. לא ייתן לו הלוואה, לא יסתבך עם עניין ריבית. יותר מזה, אם אחרי זה אני דופק לו בדלת ומבקש משהו והוא לא נותן לי, אז, אז, אז זה כבר הוא לא נותן לי בגלל שלא נתתי לו, אז הוא עובר עבירה. הוא עבר עבירה של לא תיקום ולא תיטור. אבל אני, אם אני לא נותן לו בגלל שאני לא רוצה לתת ריבית, בגלל שאני מפחד, בגלל שאין לי ביטחון, בגלל שאני צריך... לי סתם אדם לא אכפתי, סתם אדם דאגן, סתם קמצן. אבל לא עברתי עבירת ריבית שיש בה, אמרנו, אין דחיית המתים, כופר בעול מצוות, כופר בכל כך הרבה דברים ביהדות. ולמה? וכדי להבין למה, צריך להיכנס רגע ללמה אנחנו עובדים. מה המטרה של העבודה? המטרה הפנימית של עבודה, שזו הנקודה הכי חזקה, למה אדם צריך לקום בבוקר, ל� להתאמץ לעבוד. אני מחזיר אתכם לסדרות שעסקנו בכסף, ואמרנו שהמטרה של כסף זה אינגייג'מנט, זה ליצור אינטראקציה עם אנשים אחרים, לפגוש אותם. כסף הוא אמצעי חליפין. אני, בן אדם שאין לו כסף, זה בן אדם שבעצם לא מפשיל שרוולים ולא מוכן לתקשר עם אנשים אחרים. לא מוכן ליצור איתם קשר. לא מוכן להציע את מרכולתו, את המוצר שלו, אותו עצמו, זה לא משנה אם זה הוא, אם זה המוצרים שלו. אם זה השירותים שלו, זה לא משנה, הוא לא מוכן להציע אותם לקהל. אותו דבר בעבודה, למה אני צריך לעבוד ולהתאמץ? מה הרעיון של העבודה? הרעיון של העבודה הוא שלא יהיה שום דבר שיש בו השפעה שהיא אה, ללא מאמץ. כל השפעה חייבת להיות לא מתנת חינם. למשל, אני נותן למישהו ספר שכתבתי, אם הוא לא רוצה לקרוא בו, אם הוא לא מוכן להתאמץ בו, הספר לא שווה כלום. אם הוא מוכן לקרוא בו, הספר ישנה לו את החיים. זאת אומרת, אתה חייב שהמקבל, מי שמקבל משהו, יעשה מעצמו עבודה כדי שיהיה מוכן לקבל את השפע. ולכן העולם נוצר כך, ששפע ניתן לאנשים שמוכנים להתאמץ, לא כמתנת חינם. זאת אומרת, כשמישהו לא מוכן להתאמץ, הוא מעיד על עצמו שהוא לא כלי בעצם לקבל. אז יש כמה תנאים לזה שמישהו יקבל שפע, כדי שהעבודה תעשה את ה... תהיה בעלת ערך. אם אני לא מוכן להתאמץ, זה נקרא נעמה דחשופה, לחם בושת. לחם בושת זה כאילו קיבלתי משהו ואני, ואני לא כלי לקבל אותו. אני, אני לא, באמת, לא באמת התאמצתי בשבילו. וצריך לעשות, יש כמה מעלות בתוך העבודה, שאם אני לא עובד, אם אני לא פועל, הן לא מתגלות. מה המעלות האלו? אחת, עבודה אמיתית, זה הקריטריונים לאיזו עבודה באמת היא נכונה עבורי. איפה הכסף הנכון עבורי? אחד, עבודה חייבת להשפיע על העולם. היא חייבת להביא תועלת לעולם. אם עשיתי משהו והרווחתי בו כסף והוא לא הביא תועלת לעולם, זו עבודה שהיא לא ראויה. למה היא לא ראויה? כי היא פוגעת בי בסופו של דבר. היא עבודה חסרת ערך. אף אחד לא רוצה שהמוצר שלו לא ישפיע. פעם מישהו אמר לי, לי מה אכפת לי מה אתה כותב בספרים שלך? שיהיה דפים ריקים, העיקר תביא, <laughs> מוכרים, זה, זה יופי. זה מעוות. זה מעוות. אני לא מוכר מוצרים כדי להרוויח כסף. אני מוכר מוצר כדי שהוא ישפיע על העולם. אתה עושה משהו, אתה נותן שירות, אתה רוצה שהוא יהיה טוב. אתה רוצה שיהיה בו ערך. אם אין בו ערך, עם השירות, עם הטיפול, עם המוצר, אתה לא יכול להתגאות בו, לא יכול להגיד, זה חלק מהקהילה, הוא בעל ערך, הוא, הוא נותן משהו לציבור. אל תשתמש במוצר הזה. זה, אל, אל תיתן אותו, אל תמכור, זה לא עבודה ראויה. אחד. שתיים, העבודה לא רק פועלת על העולם, היא גם אמורה לפעול עליי, למלא אותי בחיות ותענוג. ואם אני עובד בעבודה שלא ממלאה אותי חיות ותענוג, בימינו אני חושב שהייתי מנסח חיות ותענוג כמשמעות. אם אני פועל בעבודה שלא נותנת לי חיות ותענוג, זאת אומרת, משמעות זה שאני מוצא בה את הערך שלי ואת ה... ומתמלא תשוקה לגביה ורוצה לעשות אותה, אני לא במקום הנכון. אני לא במקום הנכון, זו לא עבודה ראויה, זו עבודה שחסר בה משהו. אוקיי, okay, בואו נחזור רגע לריבית ולשאלה הראשונה שלנו. מה זה ריבית? היה לי כסף, הוצאתי אותו ממני, אני עדיין רוצה להרוויח עליו. אני רוצה להרוויח על משהו שכרגע אני לא מתאמץ עליו. יכול להיות שתרוויח עליו, אבל באפיק המרכזי של הנפש שצריכה להתפתח, לא מצאת עכשיו לא תועלת אמיתית במה שעשית ולא חיות ותענוג. היא כאילו אתה מרוויח על משהו שעשית בעבר. לכן אדם חייב כל הזמן ליצור. להתפתח, לעבוד. וכשהוא עושה את זה, הוא גורם בעצם לבורא ולשפע שיורד להיות חלק ממנו, כאילו חלק מהשפע שפועל בעולם. הוא לא משהו שעשה בעבר, קיבל בעבר. הוא גורם לדברים כל הזמן לקרות, כל הזמן להתרחש. הוא כל הזמן, למרות שהוא עשה ויש לו הישגים, הוא עדיין ממשיך לעשות. זאת אומרת, גם אם אני מרוויח על משהו שעשיתי, אני ממשיך ליצור ולעשות. אם אני מסכם את מה שאמרנו, אם יש לי עצה לצעירים או עצה לכל אדם, אל תשקיעו עכשיו בלחפש להיות נדל"ניסטים. אל תשקיעו באקזיטים. אקזיטים זה אני רוצה ליצור מוצר כדי לעזוב אותו. איזה, איזה רעיון מטורף זה? אני רוצה לעשות משהו כדי שלא יהיה שלח אליי יותר לחיים שלי. הפוך, תחפש משהו שאתה גאה לעבוד בו, רוצה לעבוד בו, ממלא אותך חיות ותענוג ויצירתיות ומשפיע על העולם בלי שני התנאים הללו. משהו שמשפיע על העולם, ויוצר ערך וממלא בי חיות ותענוג, העבודה לא שווה. אנחנו לא מתפתחים, לא, לא, לא מגלים את הכוחות האמיתיים שלנו. ואם אני לא עושה את שני הדברים הללו, אני מתחיל להזדקן בנפש. אני מתחיל לא לממש את עצמי, לא ליצור את עצמי, כי המשחק בחיים זה לא החשבון בנק. המשחק זה החיות, תענוג, עושר והשפעה, וכל זה כרוך בגילוי הכוחות של הנפש. וכשאדם רוצה להלוות בריבית, כשאדם רוצה את החלום האמריקאי, כשאני עכשיו יהיה לי כסף להשקיע בנדל"ן, יהיה לי שלוש דירות, אני אחיה מהפנסיה מה... שלי, תהיה רק מהריבית. ואז אני לא אצטרך לעשות כלום, הוא משחית את עצמו, בשביל מה באת לעולם? תמות וזהו אם אתה לא רוצה לעשות כלום. מה, לבזבז כל היום? חיי רווחה? מה, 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 מה ייתן לך? אם, לך, אם לך אם אין לך יצירה, השפעה, עשייה, חיות, תענוג? או, או, או שהוא רוצה רק להשקיע בנדל"ן? אין, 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 אין בזה היגיון, זה לא קשור לתכלית החיים ותכלית העבודה. ואין תענוג יותר מזה, מאשר למצוא עבודה שבה השקעתי, אני משקיע כל יום, למרות שיש לי כסף, כסף לא גורם לאדם לעבוד יותר או פחות. יש לי כסף, אבל אני ממשיך לעבוד, ממשיך ליצור, ממשיך לפעול. למה? שתי הסיבות. אני רוצה להשפיע על העולם, אחת. הסיבה השנייה זה לא רק שאני רוצה להשפיע על העולם, אני רוצה שלי יהיה חיות ותענוג בהשפעה שלי. נזכיר לכולם התבוננות יומית בסביבות עשר דקות. אנחנו צוללים לתורת הנפש היהודית, מוציאים תובנות, עצות, רעיונות פרקטיים. הם מוזמנים להצטרף אלינו למסע, להצטרף לערוץ, לסמן יירשמו ולשתף, להשתמע בהתבוננות היומית הבאה.